טוב, סליחה שנייה. אז אומר ככה, שאם לא ישמרו את המצוות חס ושלום, אז יהיה רק את השפע, מה שהשם קבע בששת ימי בראשית, שזה בבחינה מצומצמת, בשביל שהעולם ימשיך. אבל לא תוספת שפע. נגיד את זה במשל, נגיד בן אדם יש לו איזה עסק, אז העסק יכול לשרוד. יש לו הכנסות, יש לו הוצאות, והוא מרוויח קצת כל חודש, אבל זה לא בשפע. בשביל שיהיה בשפע צריך ברכה מיוחדת. כן? אז זה לא יהיה חורבן. יהיה סדר, יהיה לקוחות, יש סחורה, אבל זה לא בשפע. בשביל שיהיה בשפע, זה תוספת מיוחדת. זה גם פה, העולם יכול להמשיך, יהיה קיץ, יהיה חורף, יהיה פרחים, יהיה בני אדם, אבל זה לא בשפע. בשביל שיהיה בשפע, אז צריכים את התורה ומצוות. זו שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, והתפרש בבית אופנים. א', על פי פשוט, דקאי בקריטות ברית שכבר נעשה ביום ולילה, שלא ישבוטו. כמו שכתוב לנוח, וקימותי את בריתי איתכם חולי, זאת אות הברית, התקשתי נתתי בענן חולי, וראיתי החולי. ובדרשת רזל ידוע שתנאי היה לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, אם יקיימו מוטב, ואם לא, אחזיר אתכם לתור חולי. אז יש שתי פירושים. הפסוק הזה אומר ככה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא היה את הברית שלי, אז השמיים וארץ לא היו מחזיקים. יש ברית אחת שהשם קראת עם נוח, שתמיד ימשיך הטבע של העולם. שיהיה יום ולילה, יהיה קיץ וחורף. בסדר, אז זה ימשיך. אבל יש עוד דרשה של חזד, שרק השם אומר שהשם עשה תנאי מעשה בראשית. אם יקיימו את התורה, בסדר, ואם לא, אז כל העולם יחזור לתוהו ובוהו. אז זה גם ברית. זה ברית שהשם קראת איתנו בהר סיני. וזהו, אם לא בריתי, בקיום תורה, חוקות יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי, חולי. חוקות מזונם, על פי קו המידה גם כן. והיינו על פי הנזכר לאל, ודאי לחכימה. כי אני יכול לומר, אפילו לא יהיה את המינימום. יכול להיות שאם לא שומרים את התורה והמצוות, אז לא יהיה, אז יכול להיות שיהיה את המינימום. סליחה, וזהו, אם לא בריתי, בקיום תורה, חוקות יומם ולילה, יום ולילה. חוקות שמיים וארץ לא שמתי חולי, חוקות מזונם על פי קו המידה גם כן. זאת אומרת, גם אפילו את המינימום מה שצריכים כדי לחיות גם כן לא יהיה. אז זה ישרוד, יכול להיות ישרוד, ירד כמה טיפות גשם בחורף, יהיה קצת שמש בקיץ, אבל בשביל שיהיה בשפע שיוכלו לחיות כמו שצריך, אז צריכים לשמור את התורה והמצוות. אז שתי הדברים מסתדרים, גם יש את הברית מנוח, שהשם קראת עם נוח שיהיה את הקיום של העולם, כי ככה השם הבטיח לו. אבל שיהיה בשפע, שיכולו לחיות פה בשפע, חיים טובים כמו שאומרים. אפשר לחיות, אבל שיהיה חיים טובים, רק לעבור את החיים. אז בשביל זה צריכים לשמור את התורה והמצוות, שאז כמו שהוא הסביר, זה יעשה ייחוד קודשה בריחו שכינתי, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מובדל מהעולם, זה קודשה בריחו. ושכינתי זה השכינה כמו שהשם מתגלה בתוך העולם. נמשיך קצת, וזהו שורש עניין המצוות, כמאמר רבותינו זכרונם לברכה, לעובדה ולשומרה. לעובדה זו רמך מצוות עשה חולה. כן, ושומרה זה מצוות לא תעשה. אז כתוב שהשם שם את האדם הראשון בגן עדן, בשביל לעבוד את, ה, את, ה, את, ה, את הגן. מה זאת אומרת לעבוד את הגן? לעבוד ולשומרה. אז מסבירים לעבוד את השם, שם אותו בשביל שיעבוד את השם זה המצוות עשה, ושישמור את המצוות לא תעשה. זה משמע שעל ידי רמח מצוות עשה, נמשך בחינת תוספת אור חדש תמיד בגן עדן העליון. והיינו פירוש לעובדה. כן? זאת אומרת, אדם על ידי המצוות שלו, הוא ממשיך גילוי של השם בגן עדן. אז זה העבודה. כי הגם שהגן עדן כבר נברא יש מאין, כמו שכתוב בעברי השם אלוקים גן בעדן מקדם חולי, אבל הוסיף אור אלוקי בגן עדן הוא על ידי עבודת האדם למטה במעשה המצוות. כן, הוא אומר לכאורה, אם הקדוש ברוך הוא כבר ברא את הגן עדן, אז מה יש לעבוד בו? אז נכון, השם ברא את הגן עדן, אבל להוסיף עוד גילוי של השם בגן עדן זה על ידי עבודת האדם במעשה המצוות, כמו שאמרנו קודם. שהשם ברא את העולם, בסדר, הוא קבע עם נוח שיהיה עולם, אבל שיהיה תוספת חיות,
צריכים לשמור את המצוות. והיינו פירוש שכר מצווה מצווה, כידוע, שהוא בחינת המשכות תוספת אור עונג העליון לנשמות ישראל על ידי מצווה עצמה.